שלום לכם, אנחנו כאן ערוץ 20 משאל עם, כמו כל יום בחמש וחצי, שואלים את העם, לא פרשנים ולא סוקרים, אנחנו רוצים את כל העם האמיתי ומה הוא חושב ישירות לעם. ואנחנו היום עם השאלה החשובה, האם אתם חושבים שצריך להמשיך באמת לפתוח את בתי הספר כולם בצורה מלאה בזמן הסגר השלישי? אם יש סגר, אז יש סגר. ואם אין סגר, אז אין סגר, אבל אם יש סגר, יש בתי ספר בצורה רגילה, כמו תמיד. האם זה בסדר? האם צריך לסגור את בתי הספר? האם צריך לפתוח אותם כמו שעכשיו? מה אתם, מה אתם חושבים שצריך לעשות? משאל עם, מתחילים! ואנחנו נתחילים עם ניסים הצדיק, מה שלומך? מצוין. שמע, ניסים, יש סגר, צד אחד. מצד שני, פתחו את בתי הספר לגמרי, גם כיתות ו, זין, כולם הולכים את הספר. אתה בעד או נגד? יפה. א', כל שאלה טובה. דבר שלי, זה העורך המציא אותה. אוקיי. אתה לא שואל אותי בתור רופא, ולא בתור איש בתור מקצוע. בתור אזרח, בתור ניסים. בתור אזרח, בדיוק, בתור בדיוק, בדיוק. אז תראה, אני לא רופא ואני לא יכול להגיד לך דעה מקצועית, אבל מה? אם כבר משאירים משהו חי, זה דבר ראשון את, את הלימודים. את בתי הספר, את החינוך. זה הדבר הראשון, לפני הקניונים, לפני הקולנוע. קודם חינוך. לפני האומן. דבר ראשון חינוך. ויותר מזה, תמיד, תמיד צריך להשאיר את הנר דולק בקטע של החינוך. אי אפשר לסגור על, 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 על מנעול ובריח את עולם הלימודים. זה, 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 זה אוויר לנשימה. לימודים, מבחינתי, כיהודי וכאדם אנוש, זה הבסיס שאי אפשר לסגור אותו. זה כמו שלא סוגרים בתי חולים. אתה מסכים איתי שלא סוגרים בתי חולים? לא סוגרים בתי לימוד לנערים וצעירים. תקשיב, בסדר אחד עושים סגר, נכון? רוצים שזה ייגמר כבר. נכון. עושים איזה קצר וקולע נכון. כדי לצאת מזה כבר. נכון. זה שאני פותחים את הלימודים. נכון. יגידו אנשים, יושימה סגר, יאללה. נכון. אז לא פעם זה יהיה תחלואה, ואז סגר לא יהיה שבועיים, יהיה חודשיים. א', כל הזכר, ברוב מדינות העולם לא סוגרים את הבתי ספר, אם אתה יודע את זה. זה גם נראה. זה א', לא, יש שם בעיות אחרות גם כן. ש... ודבר שני, דבר שני, צריכים, בדברים שהם ערך מוסף לחיים, כמו קניונים, שזה קניות, כמו בילויים, דברים כאלו. זה הבנו, אבל, אבל כמו שאני ספר. ואתה מסכימים שיש דברים שהם תנאי חיובי לחיים, הם תנאי בסיסי. תרבות? הם אוויר לנשימה. זה לא אוויר לנשימה. זה לא אוויר לנשימה. למה? תרבות? חינוך? הצגה? לא. אתה צריך לראות, לא. הנפש? זה אוויר ברמה גבוהה יותר, אבל יש אוויר שהוא חמצן, הוא הבלעדה וכלום. אבל הוא בכלום. יגביר את התחלואה, ואז הסקר יימשך חודשיים, לא שבועיים. צריכים להתמודד עם זה. אבל לא סוגרים בתי ספר. אז מה? כמו ש... אז יבוא להגיד לך פה שסגר את זה, שמע, אני זה פרנסה, זה אוכל, זה חיים, תתמודד עם זה שאני פותח פה תחנות של הטורקי הזה פה, כשר למהדרין קפה, כי גם אני צריך לחיות וגם זה אוויר לנשים. את ההפגנות אנחנו ממשיכים להתיר להתקיים? למה תפתח לי עם אותה חנויות פה? יש מדינה שעוזרת כלכלית, המדינה עוזרת כלכלית, לכן המדינה באה ועוזרת כלכלית, אבל לימודים הם לא יכולים להשלים לך. זה סיפור, אני מרחם הילדים האלו שנמצאים עכשיו בבתי ספר. צודק, צודק. פשוט רחמים עליהם. אז אתה אומר לפתוח את לימודים. זה מה שאתה אומר, ניסים, אני איתך. תגיד מה אתה רוצה, אני איתך. אוויר לנשימה, לגמרי. מה אתה עושה בחיים? סוכן ביטוח. רונה, אתה עושה לי ביטוח? חיים או רכב? לא, אלמנטרי, אלמנטרי. אלמנטרי. עסקים. עסקים. מה אתה עושה בשוק פה? הכל סגור. אני בא לשתות כוס קפה. איזה קפה? יש פה קפה? כן, מאחוריך. וואלה. טקווי. הכל עובד? טקווי. ולראות את המקום הזה נובל, חצי נובל, כן? כי זה לא באמת, זה כואב. כי זה הלב של ירושלים. טוב, ניסים, תודה רבה על הכל. רשמנו את התוצאה שלך. בסוף יש שקלול, נראה מה העם חושב. בעד או נגד. אתה הראשון. תודה, מאמי. תודה. מרים, מה שלומך? אני בסדר גמור, מה שלומך? ספרי קצת על עצמך, מה את עושה היום? מה קורה איתך? מה אני עושה היום? היום אני עושה... שוק הביתה. שזה אומר שוק הביתה, שהשוק מגיע לך הביתה. לגמרי, איך הבנת? נכון, המילה ביי. אומרת הכל, שוק הביתה. נכון. ואת אחראית לשוק הביתה. נכון, אנחנו יזמנו את שוק הביתה, שזה מביא את השוק לאנשים בכל ירושלים. איזה יופי. לאפילו, אפילו מגיעים לרמות, וכל הלו. ירושלים. את צרפתייה גם? אני את צרפתייה גם. פרפוסר? לגמרי. הלו, קומיל פור. אבל מה שעוד לא הבנת, כן? שכשמדברים על השוק, זה לא רק פירות וירקות. אלא? זה פירות וירקות ופיצוחים. וואו!
ועוגות. כל השוק אצלך בבית. כל השוק. ענק. מביאים אליך. תקשיבי רגע. להסתכל שוק הביתה בגוגל. בגוגל שוק הביתה, להסתכל. עכשיו תקשיבי משהו מטורף. כן. יש סגר שלישי, סגרו הכל, את רואה הכל סגור. אבל? גם שוק הביתה מגיע בזמן הסגר. זה ברור, אבל פה סגור, פה סגור, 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 נכון? יש סגר. אבא ממה, אממה, כל בתי הספר פתוחים כרגיל. את בעד או נגד? וואו, מה אני אגיד לך? תגידי, או שאת בעד או שאת נגד, ככה אני אדע. כי אם לא תגידי, איך אני אדע? יש לי מזל שהילדים שלי כבר לא בבית ספר. לא, אבל הילדים שלי בבית ספר. הילדים שלך. מה את אומרת, בעד או נגד? אני, בוא נגיד שאני יותר בעד, כי אני חושבת שילדים בלי בית ספר זה ממש דיכאון. אבל מה, אבל מה עם התחלואה? התחלואה, אז להיבדק אולי יותר, אני יודעת איך לעשות את זה. אני יודעת שילדים בלי בית ספר זה די טרגדיה לכולם, לילדים, להורים. זאת אומרת, למרות התחלואה, אין ברירה, שיש בית ספר עובד כרגיל, זה טוב. אני בעד. את בעד. כן, רק פשוט לא להגיע לסופרים וזה, כי שם יש תחלואה גדולה. אבל בית ספר... ולעשות שוק הביתה. אבל מה, שוק הביתה, אבל בסוף, בסוף יהיה בית ספר מלא בילדים, תחלואה תהיה, והשוק יהיה סגור עוד 20 שנה. עם החיסון אני מאמינה שהכל יסתדר בסוף. טוב, אמן, אמן, אמן. שיהיה בריאות. תודה רבה לך, מיריאר, כל הכבוד, דיברת יפה. יופי, גם יפה. אתה. גם את יותר. שוק הביתה, נזכור. תודה רבה. תודה רבה, להתראות. גלית, מה שלומך? מה נשמע, עודד? איזה כיף שאת איתי, וזאת ביתך נכון? יפה. תמר. תמר, גם בבית שלי גם קוראים לתמר, תמרי. כן. תקשיבי, גלית, יש פה עניין, יש סגר שלישי. נכון. כל סגור, את רואה הכל פה, לא בדיוק כמו פעם. אבל בית ספר כרגיל, פתחו, כיתות ה', ו', ז', ח', כולם. כן. עצמך, את בעד? אני בעד. אני דואגת לבת שלי. אבל מה עם התחלואה? אז מה עשינו? אם סגר, אז איך הבית ספר? אז מה זה יעבוד? אתה צודק. לא הולך. אני בעד שיפתחו גם את החנויות. עדיף שיפתחו בתי ספר. למה עדיף שיפתחו? כי אם שם הם ללמוד. אבל מה עם התחלואה? הסגר יהיה לא שבועיים, יהיה שנתיים ככה. כי זה ידביק עוד פעם אנשים. עדיף שיסגרו את ג' ד' והי ו' ילמדו עם א' ו' ב'. את בג' ד' או בה' ו'? ה' ו'. לא, עכשיו ברצינות, מה את חושבת על זה? קטע התחלואתי. בכל זאת, יש פה תחלואה קשה. אומרים, הם עושים סגר, תעשו סגר. אם אתם לא עושים סגר, תעשו כלום. מה אתם פותחים בית ספר? זה לא רציני. אני לא חושבת שאין קשר בין החנויות לבין בתי ספר. ילדים צריכים את המסגרת שלהם. אבל הם יכולים גם להדביק אחד את השני. מורים. עם שמירה, עם בקפסולות. הם חזרו ללמוד בקפסולות, שזה מעולה. אז תעשי גם חנויות, אז תעשי גם חנויות בקפסולה. גם לדעתי. אפשר לפתוח חנויות, שוב, עם הגבלה. עם הגבלה של שעות, עם הגבלה של מספר אנשים בתוך חנות. גם קניון בקפסולה? אין קפסולה בקניון, אבל כן להגביל את מספר האנשים שנכנסים לקניון. את נותנת איזו עדיפות לבתי ספר משאר הדברים שאת רוצה לסגור? לגמרי. בעדיפות ראשונה, בתי ספר. כי? כי הילדים, הנפגעים העיקריים זה מכל הקורונה, הם הילדים. מבחינה חברתית, מבחינה לימודית, גם מסוג של ירידה. שזה לא אותו דבר ללמוד פנים מול פנים בזום. אז אני חושבת שזה בעדיפות ראשונה. אוקיי, אז אמרנו, את בעד לפתוח. הם דור העתיד שלנו. מה את עושה בחיים? אני עובדת בבית ספר לחינוך מיוחד. איך ידעתי שתגידי לי את זה? ידעתי, ידעתי, ידעתי. אז את לא אובייקטיבית. אני בצדי הייתי רוצה חופש, אבל אתה יודע, אני בעד, בעד שגרה טובה. בעד לפתוח בית ספר למרות הסגר. למרות הסגר. טוב. אני מודה לך מעומק הלב. ואני לך. תודה רבה. ועכשיו אנחנו עם רפאל. היי רפאל, how are you? שלום עליכם, I am doing just great. We have a great awakening coming in 2021. With the great conjunction, we're in Aquarius now. I agree. We're in Aquarius. Mr. Trump, my president, the greatest president Israel ever had. Of course. Started the Space Force. You heard about the Space Force? Do you know what the name of those that serve in that force, what the name he gave them? Guardians. Guardians? Shomeret Yerushalayim, like the guardians of Jerusalem. Nice. Very Isn't that nice. Wonderful? Raphael. This man has got, God is touching him today. There's no question. Raphael, I have a little question for you. You can give me a little one, big one. I'll take them all. You know, we have now... hope I have the answer. All the stores are closed. You see, everybody is at home. But the school, like usual... Everybody go to school like every day, like before the corona. You agree about it? This is what I think. Now that we understand this virus and who is vulnerable to it, that we should isolate the vulnerable
right? The elderly. Old people. The old people. And the youngest. And the young ones, let them live their lives. They can't live in fear. It's, you know, it's one thing to live a life, but you have to have a quality to your life. And it also, it causes people to get addicted to drugs. They go into depression, the suicide rates. You agree that 100%. You agreed 100% should be in school. To be in school. 100%. School like usual. School like usual. They have to socialize. They're going to become abnormal if they don't go to school and socialize. This is child abuse already. But what we do with the corona, a lot of children and teachers. Look, we got the statistics. We have the statistics. Look at the science. Believe in the statistics. It's only age of 20. What percent? The chances, even if you contact the virus and you're under 60, nothing, and you have no pre-existing, the chances of you getting it, first of all, the chance of you getting it, exponential on top of actually dying from it, it may be 1 in 5,000. Okay. Even if you get it. So let the school open. Open. Keep open, them open. Keep them open. Let them open. He doesn't like Bibi, huh? He doesn't like Bibi, no. No, he believes he believes that you're guilty until proven innocent. He's an anarchist. He doesn't believe in the rule of law. He doesn't believe in truth or justice. All right. That's why he's so full of anger. Okay, if you say so. Thank you very much, Rafael. Thank you. Pleasure. And I'm friends with Bibi, by the way. He's an old friend of mine. פרסמות? רגע, תקשיב, איך קוראים לך? מה זה משנה? טוב, פרסמות ומדברים לך. פרסמות וחוזרים אליך. פרסמות וחוזרים לבלגן פה, חבר'ה, יש אקשן. כן או לא, בעד בית ספר, לא בית ספר. פרסמות, מיד חוזרים. נעשה שקלול, תהיה תוצאה סופית. אל תלכו לשום מקום, יש פה אקשן היום. וחזרתם אלינו ערוץ 20 כאן באקשן של משאל עם במחנה יהודה. אמנם הוא לא מעלה כמו תמיד, כי בכל זאת אנחנו בסגר, אבל יש פה אנשים נהדרים שרוצים להגיד לנו מה דעתם. האם בתי הספר צריכים להיות פתוחים בזמן הסגר? אולי סגורים, כי יש פה סגר, או שיש סגר או שאין סגר, אבל בתי הספר זה משהו מיוחד, כן או לא? בוא נבדוק, נראה, נמשיך לשאול שאלות, כי העסק מתחמם. איך קוראים לך? What's your name? Avraham first. Avraham, how are you? I'm good, Baruch Hashem. How are you? I'm fine, thank you. You know, the school is open like usual. Is my school open? No, all the schools open. All they the schools. Open? Yeah, you don't know? I didn't know that. We have beautiful. It's good. School's open is good. But we have a seger, you know. See, it's But it's very important. The kids need to learn. So why? So open all the stores also. Open the canyon. I agree with the you. The malls, the Everything malls. Should open. Everything yes. should open. Yes, the schools need to be open. The stores need to be open. The economy is going to go to the trash if it's not open. The seger doesn't work. The second don't work? No. Why? Because it's temporary. After the seger's over, then it's just going to happen again. The otpam and otpam and otpam. So you don't like seger? No. You don't like seger? No. I just want Hatch to be open because I like their buffalo wings. What you said? I just want Hatch to be open because I like their buffalo wings. Okay. Do you know Dave Portnoy? Yeah. Dave Portnoy says everything needs to be open. If Dave Portnoy says everything needs to be open, everything needs to be open. Businesses are suffering, you know? Hey, תגיד לי, אתה בעד שבתי הספר יהיו פתוחים? איך קוראים לך? אני אמנון מעפולה. אמנון מעפולה, אתה רוצה שבתי הספר יהיו פתוחים? כן או לא? אני רוצה שבתי הספר, הקניונים, גם בעפולה וגם פה. יהיו פתוחים. אני הייתי סגן חתן התנ"ך העולמי. בטח. אז יהיה פתוח הכל? כן. אתה בעד, איך קוראים לך? משה, רחמים. רחמים, אתה רוצה... רחמים דגים. יופי, רחמים דגים. אתה רוצה שהבתי ספר יהיו פתוחים? כן. עכשיו רחמים, תן לרחם גם לה. אתה זוכר נחם לחוד? אני זוכר אותך, אח שלי, תכף נחזור אליך. מה קרה לך? אני יודע. רחמים, אתה בעד שיהיה פתוח? כן, מהגיל הגדול וכן, והלאה, כן. כמו ש... תשמע, אז מה נעשה? בשביל מה סגר? אם פותחים בתי ספר, אז יש תחלואה, אז מה עשינו? אז למה נמל התעופה פתוח? שיסגר. אז מה אתה אומר לבתי ספר עכשיו?
שיפתחו את הגדולים, רק את הגדולים, לא את הקטנים. חצי. חצי. עכשיו הכל עובד, פתחו הכל. פתחו הכל. בסדר, שישמעו שם על הכללים, וזהו, מה לעשות, מה אפשר לעשות? אין לי חינוך. אתה הופעה פתוח, מה זה? טוב, מה אתה אומר? תודה רבה, רחמים, איך אומרך? אני לא אומר כלום, יש לי... איך אומרך? נחמן. נחמן, אתה בעד בתי הספר שיהיו פתוחים? בעד תלמודי תורה והכל שיהיה פתוח. הכל, הכל? כן. אז מה עם התחלואה? אז עוד פעם לא עשינו. הסגר יהיה 3 חודשים עכשיו, אבל לא שבועיים. תשימו לב שרק בחגים יש תחלואה. עולה החג, מגיע העלייה. בתי ספר לא מעניין את התחלואה? לדעתך? לא, לא מעניין למדינה התחלואה. למה לא? כי המדינה לא מעניין אותה שום דבר מהתחלואה, מעניין אותה רק שיש תלמוד תורה, אז סגור. שיש לימודי תורה, ישיבות סגור. תלמודי תורה סגור, זה סגור. למה שדברים אחרים לא יסגורים? למה דווקא בחגים הכל סגור? הוא לא מבין דרפואה ולא בכלום. למה רק בחגים הכל סגור? הבנתי, אתה. שיסגרו גם במקומות אחרים. אם יש תחלואה, עד הסוף. אם אין תחלואה... אתה בעד לפתוח בתי ספר או לא בעד? לא הבנתי. בעד לפתוח הכל, תלמודי תורה, ישיבות, הכל. בטח, הקדוש ברוך הוא הביא את זה לא סתם בשביל שנתאחד ונלמד תורה ונאהב אחד את השני. גם מרחוק אנחנו צריכים לאהוב אחד את השני. גם מרחוק... גם אם צריכים לשמור על הכללים, אנחנו אומרים להיות באהבה של אחד השני, וככה רק נביא את המשיח, אחד עם השני. התפילה כל אחד יכול להתפלל על המשיח, ולהביא את הגאולה ביחד. לא על עצמו רק, על כל עם ישראל ביחד נביא את הגאולה ביחד. אמן. אפשר להגיד, אמן. זה חרדי, אמן. הוא חולה. זה חילוני, זה בסדר גמור. אמן. החרדים לא מביאים שום תחלואה, החילונים לא מביאים... נחמן, גמרת לי את התוכנית, גמרנו. מה זה פה? אחדות. ביבי, יש לך מונולוגים, מה קורה? אני תאמת ביבי, קוראים לי המשפחה שלי ביבי. אה, ביבי. אתה יודע מה אומרים? רפאנו השם ונרפא. יפה, יפה. או שירנו ונבשעתו. יפה, בוא, אדוני, בוא. איך קוראים לך? דניאל. דניאל? בן כמה אתה, אליאל? 18, דניאל. דניאל הצדיק! דניאל, אתה יודע שבתי הספר פתחו את בתי הספר? כן, פתחו כבר. אתה בעד זה? יש סגר עכשיו. תראה, אם כבר סגר, עדיף שהיה בלי לימוד יום. אז אתה צריך לסגור. אז למה אתה בעד? לא, בעד שיסגרו. אתה בעד שיסגרו? כן. אתה יכול לתעלה עכשיו. כן, מה נעשה? אתה אומר שטעו שפתחו את בתי הספר? כן. צריך לסגור. מוכן משמע. אתה היחידי בכל השוק שחושב ככה. כי הם הורים לילדים, אני... אתה תרד מי אתה שואל גם. אתה אבל כבר לא ילד, אתה בן 18. נכון, אבל אני עדיין בבית ספר. עוד פעם, איפה אתה צדיק? הוא עוקב אחריי, הוא עוקב אחריי. אתה מכיר אותו? הוא כנראה מעריץ אותך. אתה מכיר אותו? מי? טוב. לא, מה לי ולא. מה אתה אומר, אסבא, בעד לסגור חזרה לבית הספר? הוא רוצה לסגור, הוא צודק, הוא לא היה אותה. בצדמת, תודה רבה. שלפני שבועיים בחנוכה, מה שהלך פה, קטסטרופה שלמה הלכה פה. אנשים פה יהודים, פה לא שמרו פה על הכללים. בגלל זה, סגר שלישי. אז אז בוכים. מה השם בבתי ספר? מה הם אשמים? אוקיי, בסדר, אז נפתח. אז נפתח, אז נפתח. פתחו. נפתח, שיפתחו. שיפתחו, פתחו, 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 פתחו. איך קוראים לך? שמך, רק שמך. מה שמך? אסתר. אסתר, את בעד פתיחת בתי הספר בסגר השלישי או נגד פתיחת בתי הספר? רק תגידי בעד או נגד. בעד. למה? שיהיה תחלואה? שיהיה תחלואה? שנהיה פה סגר ב4 חודשים? אסתר, תגידי לי. בעד באמת? למה? אבל מה, מה זה טוב? אסתר, את ממהרת לאן? תקחי אותי איתך, אסתר. איי, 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 אסתר. איך קוראים לך? למה? מה שמך? מה זה למה? מה שמך? אבל לא, אני רוצה לדעת למה. למה? את יכולה להגיד משהו? אני עודד, איך קוראים לך? תקווה. תקווה. פתחו את בתי הספר בצורה מלאה. יש סגר מצד אחד, מצד שני בתי הספר עובדים כרגיל. את בעד או נגד? שפתחו את הספר. כן, בתי הספר. זה טוב שיש בית ספר לילדים. אבל יש סגר, אבל יש פה סגר. אם יש סגר, אתה לא יכול לפתוח. מה, זה לא הגיוני. מה נעשה? את בעד. מה בעד? בעד בתי הספר שיפתחו. מה אני אגיד לך? אני לא יודעת. לא, מה את חושבת? מה אכפת לך מה אני חושב? מה את חושבת? אני יודעת. אני רוצה שיהיה פתוח קצת, שנקנה דברים. לא, בתי ספר. בא לך שילדים ילכו לבית ספר? ילכו לבית ספר. שילמדו קצת? שילמדו קצת חינוך? ילמדו קצת חינוך. זה טוב. כן. את לא מפחדת שידביקו עכשיו עם כל המחלות וכל... זה אתה צודק, כן, כן. את לא בעד. כן, אני יודעת. שיסגרו, את אומרת. רק אני רוצה שלא יסגרו את השוק. אבל בית ספר שיסגרו. מה נעשה? בית ספר שיסגרו, אבל. שיסגרו, מה נעשה? אבל מה, אם לא ילמדו ילדים? לא ילמדו? שישו בבית כל היום? אז צריך לפתוח. את בעד שיפתחו? תדאגו שיפתחו פה את החנויות. רגע, את בעד שיפתחו, נכון? שיפתחו. אבל מה עם התחלואה? ותהיה תחלואה? מה
אם יפתחו, הילדים ידביקו אחד את השני. אז צריך לסגור. חס וחלילה. אז צריך לסגור. לא רוצה. אז צריך לסגור. שיהיו בריאים. אז צריך לסגור. מה? צריך לסגור את הבית הזה. אז צריך לסגור. מה אתה חושב? מה את חושבת? אני שואל אותך, שואלת אותי, מה את אומרת? לסגור או לפתוח? אני לא יודעת. שיהיה טוב. רגע, שנייה, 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 דקה. אבל מה יצאנו? פתוח. השוק פתוח. אנחנו לא דיברנו על השוק. דבר איתך בתי ספר. עזבי את השוק. עכשיו לא, אבל אני רוצה לבוא לקנות, ומה יהיה לנו? לא יהיה לנו כלום. אז השוק. הבתי ספר, לסגור או לפתוח? אני לא יודעת לסגור, לפתוח. לא, את, מה את חושבת? תגידי, מה את חושבת? אני לא יודעת. מה בא לך בראש? תזרקי מה שעולה לך. שיהיה טוב. שיהיה טוב זה לפתוח. נקווה שיהיה טוב. אבל לפתוח? לפתוח, אני לא יודעת. אולי לסגור? שיהיה טוב, שיהיה פתוח. שיהיה טוב זה לסגור, ושיהיה טוב זה לסגור, לפתוח. אני לא יודעת. את נחמדה, איך קוראים לך? אני. איך קוראים לך? תקווה. אמרת לי כבר, למה את חוזרת על זה? שיהיה תקווה. שיהיה תקווה, שאת תעשי תקווה לכל עם ישראל. מה את עושה בחיים, תקווה? יש לך בילדים הרבה נכדים? לא, אני לא עובדת. יש לך ילדים נחמדים? יש לי שתי ילדים, רק שני בנים. מה הם עושים בחיים? אחד התחתן, לא עובד. והשנייה, והשני? כי הוא התחתן. מי שמתחתן לא עובד, מי שנשאר רווק עובד. גם היא לא עובדת. גם היא לא עובדת? אז מי עובד בבית הזה, תגידי לי? יודעת, יהיה טוב. כבר טוב, התקווה ויהיה טוב. והילד השני עובד? השני לא בבית, חולה מסכן. מה, יש לו קורונה? כן, מסכן, מה יעשה? ואת איתו ככה דוברת לידי ואת מדביקה, אני גם חולה בקורונה עכשיו. אל תדאג, אני... לא מדביקה אותי? לא, לא, לא. את, אין לך קורונה? לא, אם היה לי, לא הייתי יוצאת אפילו. אה, לא, כי אתה... אבל הבן שלך, אם הוא חולה, יכול להיות שהוא ידביק אותך ואת תדביקי אותי. לא, אני, מה, לא, הוא ירגיש יותר טוב, הוא מרגיש. יותר טוב. אז החיידקים יצאו ממנו כבר. כבר אין לו, שיהיה בריא. את מרגישה טוב. הוא בחדר. יש לך טעם וריח? יש לך מרגישה טעם וריח? על מה? יש לך טעם, חוש טעם וריח עובד אצלך? מה טעם? החוש, יש לך חוש טעם, יש לך חוש טעם? אבל היא בריאה, נשמה. לא, אולי אין לך חוש טעם. כשאת אוכלת אוכל, את מרגישה את הטעם שלו? כן. אז את בריאה, את בריאה! את טעים. יש לך חום? לא, אין חום. לא, אין. את בריאה, מה את דואגת? אתה יכול לבדוק. לא, אני בודק. את בעד לפתוח בתי ספר או לסגור? אני כבר לא רוצה לדבר, לא יודעת. תקווה, אני מת עלייך, תקווה. את מתוקה, בואי נצטלם ביחד, תקווה. אני ותקווה חברים, אני ותקווה חברים. תקווה, אנחנו ביחד. יש לך משהו נהדר. תגיד לבן שלך שיהיה בריא, ואם הוא צריך שאני אבוא... טוב. כבר טוב, כבר טוב. כבר, יפתחו את החנויות. יפתחו הכל, תבואי לקנות. רוצה לבוא לשבת אצלי ואצל עדן? אני נהיה לי צר בלב, ואני רואה סגור הכל. נורא, אה? הכל סגור, אני לא יכולה. כן, לא כיף. לא, זה לא כיף סגור, יש אנשים. איך שלא יהיה, אתה רענן הולך הביתה. נכון. אבל ככה, תראה, אני פחדתי היום, באתי אבל. מה, פחדת להדביק את האנשים בקורונה? לא, אין לי קורונה. אה, לא. תגיד לי, את רוצה לבוא אלינו לשבת? תבוא לשבת, לבוא אלי ולעדן, אנחנו עושים שבת ביחד. רוצה לבוא לרעננה? אני לא, בשבת לא יוצאת. לא, תבואי בשישי, תבואי לפני שבת. אני מבשלת. אה, מה את מבשלת? אני מבשלת חמין, חמין רגל לפעמים, של פרה. ולפעמים גרונים. יפה. של גרונים. גרונים של הודו. הגרונים אבל אין להם קורונה. ואני שמה ביצים, כמה אחדים ביצים. ביצים זה טוב. ביצים זה חשוב. הוא אוהב, הילד, כן. תגידי לי, את לדעתך, בתי ספר צריך לפתוח או לסגור בקורונה? מה? בתי ספר לפתוח או לסגור? אני לא יודעת, תאמיני, לא יודעת. אני פשוט מבולבלת, לא יודעת. כי אם בתי ספר פתוחים יהיה תחלואה גבוהה. מה זה תחלואה? תחלואה זה שאנשים חולים עוד, מדביקים אחד את השני. לא, לא, זה אני לא... צריך לסגור, אז אני גם לא רוצה. כן. אבל אם תסגרי, לא ילמדו, הילדים ישתעממו בבית. לא, אני לא מסכימה שיהיו ילדים חולים. שילכו בריאים. בדיוק, ויחזרו בריאים. בריאים, יחזרו בריאים. בדיוק, ושילמדו. אז את בעד בית ספר או לסגור? לפתור, לפתור. אני לא יודעת, תאמיני, לא יודעת כבר. אולי שלא ישעמם להם בבית. יהיו בבית כל היום השתגעו את ההורים, שילכו ללמוד משהו. כשהיו קטנים הילדים גם כן בחופש הייתי משתגעת. לא, אז שילכו לבית ספר כבר. כל פעם, לא, עכשיו אין לי כבר. לא, יש, פתחו, פתחו. בחורים. יש לך כבר גודלים, כן? אין לך נכדים? נכדים אין לך? לא, אין לי. בינתיים. עכשיו רק התחתן. שהתחתנו. עכשיו מתחתן, אז הוא יעשה לך נכדים. לא, הגדול לא התחתן, לא עובד, מסכן. מה קרה? הוא חולה. כן, והשני גם לא עובד, ואשתו לא עובדת. למה היא לא עובדת? היא בגלל שרוצים מיום שישי שהיא תעבוד, והיא רוצה לבשל, לכן לשבת. אה, צודקת, יותר חשוב. בסדר. אבל תשמע, אם... יש לה מקצוע דווקא. איזה מקצוע? ספרותית. מה, היא סופרת? כן. מה, היא כותבת ספרים? אני חושבת, אני לא... הכלה שלך, מה זאת חושבת? לא, אבל לא מזמן הם התחתנו. אבל לא שאלת אותה מה היא עושה בחיים, כלה שלך? אני שאלתי את הבן. ומה הוא אמר לך, שמה היא עושה?
ספרים בספרות. איזה... אולי מוכרת ספרים. במה אני אראה טלוויזיה? ערוץ 20, ערוץ 20, ערוץ 20. היום? כן, אוטוטו, ממש. טוב, נראה, נראה. תודה רבה לך, תקווה, את נהדרת. אנחנו עוד ניפגש, תדעי לך את זה. אני רואה בינינו רומן גדול מאוד. תודה רבה. תקווה, כל הכבוד. דש לסופרת. יפה. בוא נגיד שלום. חברים, הכל בסדר? אתם בעד לפתוח בתי ספר בקורונה? איך קוראים לך? אושר. אתה בעד לפתוח? כן. אתה בעד לפתוח? כן. פתחו כבר, מה אתה בעד? שיפתחו עוד פעם. שיפתחו עוד פעם? אתה בעד לפתוח? אין לי בעיה. שמך? עודד אמר להרים ידיים. לא, שמך ברצינות. אושר. אושק? דביר. דביר? וכולכם רוצים שהבתי ספר יהיו פתוחים בקורונה? כן. למה? כי זה טוב. מה זה טוב? יהיה תחלואה גבוהה. לא יכול, אבל אי אפשר ללמוד דרך הזום. יותר קל ללמוד ככה. אתה מה אומר? אין לי בעיה. אתה כאילו חופשי, אתה זורם. טוב, אז יאללה, יש לנו עוד שלושה בעד. מה? הוא בקיטה שהטיפשים, בגלל זה. טוב, חבר'ה, להתראות, תמסרו דש להורים. אז תגיד לי, עודד אמר להרים ידיים. עודד אמר להרים ידיים, להרים ידיים, עודד אמר להרים. אוקיי, חברים, נראה לי שאנחנו צריכים כבר להחזיר את השידור לאולפן. אנחנו עוד כמה שעות נעשה שקלול של כל התוצאות שנאמרו, כולל תקווה, ונחזיר לכם תשובה שובית, מה העם חושב בירושלים? האם זה נכון שפתחו את בתי הספר, או היו צריכים לסגור אותם, כי בכל זאת זה קורונה ותחלואה? תוצאות מיד, אל תלכו לשום מקום. אתם איתנו עם תוצאות סופיות ומשוקללות, שאלנו כאן במחנה יהודה בשוק בירושלים, כאן במשאלה, מה העם חושב, האם בתי הספר שנפתחו כולם, בלי יוצא מן הכלל, כרגיל, בזמן הסגר השלישי, זה טוב או לא טוב, האם צריך להיפחד לפתוח, אולי צריך לסגור, אז יש תוצאה סופית, ותוצאה סופית די ברורה, והיא כך, התוצאה היא ש-95% חושבים, 95% זה כמעט כולם, זה הרוב של הרוב של הרוב, חושבים שצריך לפתוח את בתי הספר לגמרי. וטוב שפתחו, וטוב שיש בתי ספר, למרות הסגר השלישי, כי ילדים צריכים ללמוד בקורונה, לקבל חינוך, ואסור להם לסבול, ולא צריכים להיפגע בגלל המגפה, והם בגיל בטוח יותר, הם צעירים יותר, שם הסכנה היא פחות גבוהה, ולכן החינוך צריך להמשיך כרגיל, למרות הסגר, 95% בעד, זאת אומרת שזה הכל, זה הרוב, הנה תוצאה, מחר משאל עם, שאלות חדשות, מקום חדש, יהיו עמנו, 5:30, משאל עם, להתראות.